חלקיה. אבא חלקיה, מי זה אבא חלקיה? נו, נכד מי הוא היה? מי? נכד של חוינר מגל. חוינר מגל קבור בחצור. הייתם שם הפעם? בחצור. חוינר מגל ושתי הנכדים שלו. אחד אבא חלקיה ואחד חונון הנכבה. שתי. וחוינר מגל, אמרתם, היה לו כוח להתפלל לקודש ברוך הוא ועשה עיגול, בואי נשמע, אני לא יוצא מפה עד שאתה מביא גשם. מה זה? אם אין גשם, אז לא צומח. אם, אין, אם לא צומח, אנחנו נשמע, אנשים יש רעבון, אין מה לאכול. לא, לא, אין לחם, אין כלום, כלום, כלום. לא, לא צומח חיטים. אז חוין המגלה הכוח. אבל שתי הנכדים שלו, בפרט, אבא חלקיה, היה לו אותו כוח. אמרת את הסיפור מה בחלקיה? זוכר את הסיפור? אני אזכיר לכם, לא אתה זוכר? חכמים באו לה בחלקיה, לבקש, תתפלל לגשם, כי אם לא זה יהיה קטסטרופה, רעבון. אז באים הבית לבקים, רק אשתו פה. איפה? בעלך? אומר, בשדה עובד, בחלקי שהיה יכול לפעול גשם, אבל למה לעצמו לא היה, היה צריך לעבוד בשדה, לחרוש, לזרוע. אז הם הולכים. זוכרים? מה היה? הוא הלך, הוא מצא אותו לעבוד, התחילו לדבר איתו, הוא לא ענה להם. חשבו. אולי הוא עובד אצל מישהו, אז אסור לדבר. מה אומרת בברוכס, אפילו כשאדם בקושי התירו לו להתפלל, אתה עובד אצל מישהו. אחר כך כשגמר את העבודה, הוא לקח את הכוס, שם את זה על הכתף שלו, והסנדלים על כתף שני, והלך. הם התפלו, קודם כל הוא לא עונה, לא מדברים עליו, לא עונה, אחר כך למה הוא לוקח את הכלים, הכוש וכל הבאגר עם הסנדלים, אחר כך הולך, הולך, והם הולכים אחר, והם מלא כושיות עליו. והנה בא מים, מה הוא עשה? נו? לבש את הסנדלים. ועבר דרך המים. ואיך שהוא הולך, הנה אשתו באה לפניו, בקושטת, והוא הולך איתה. והנה, כשנכנסים, הוא נותן לה להיכנס קודם, והוא נכנס אחריה. שחכמי הקדוש אומרים בברוכס, שלא עושים ככה. האוי לך, אשתו, נו, מנויח, מה היה מנויח? מנויח. שוטה. מי? שוטה. לא, ניש נויח, לא נויח. מנויח, האבא של שמשון. לא למדתם. מנויח חמור הצויה. כי הוא הלך אחר אשתו. האוהל אחר אשתו זה המורת. מור בברוכס, אתה זוכר את זה? אה? גם אתה 100 פעמים אחד. גם אתה זוכר את זה? מנויח חמור הצורך, זה הלך אחר אשתו. צריכים לחזור, ללמוד בפה, ככה זוכרים. אז, והם עלו לגג, והוא עמד בזווית אחת, והיא בזווית, הוא אמר לה, אני יודע מה הם באו, הם באו לבקש גשם, בוא, אנחנו נתפלל כדי שלא ידעו שאנחנו מתפללים, והעננים באו מהמצד שלה, והם ירדו, וירד גשם. להם היה כל הסיפור פלא. היה להם מלא קושיות. מה זה?
מדברים אליך, אתה לא עונה, לוקח את, פה, את הסנדלים פה, ובמים, ואחר כך היא יוצאה לפניך, אחר כך אתם עולים, ואחר כך העננים באים מהצד שלה ולא מהצד שלך, וזה היה להם רק קושיות. והם יורדים, אומרים, מה אתם רוצים? הנה, אנחנו יודעים שאתם התפללתם. הגשם התחיל ללכת, גשם שוטף. אבל יש לנו שאלות לשאול אתכם. למה כשבאנו לא דיברת? מה, אני עובד אצל מישהו ואסור לי לדבר. למה לקחתם את הקוש, כל הכלי עבודה להגע? הוא אומר, זה לא שלי, הבאתי את זה, אני צריך לשמור על זה, שלי שבר. למה הסנדלים? הסנדלים זה לא שלי, גם כן הלוויתי את זה. אז מה, אני צריך לשמור על זה. למה כשהיה מים הלבשתם? אולי יש שם איזה... נו... סוחית. איך? סוחית. לא רק סוחית. איזה חיה שיכול לנשוך. מה? סרטן כזה שיכול לנשוך. ולמה אשתך יצאה משקושטת? כדי ש... יש לי אישה שאני לא מתבלבל משם כאן. ולמה העננים באים מצד אשתך? הוא אומר, כי אם אני נותן צדקה, אני נותן כסף. אני יכול 10 פעמים למות, לא? אני מרגיש רעבון שאני כבר, הנשמה שלי יוצא, ואני רוצה לאכול משהו, ועכשיו תתן לי כסף. אני צריך עכשיו ללכת לחפש שוק ולקנות אוכל, אולי אין פה שוק, אולי השוק סגור כבר, ואני שומע פרחת, מה יש להם, מה נעשה עם הכסף? והאישה אומר, תקי מיד, יש אוכל, בוא תטול ידיים, מהר, 1, 2, הנה, בישלתי, יש אוכל. אז הבינו כל מה שהיה להם קשה. Thank you.